כולם, ברוכים באים לצאתון בערוץ שלי. טוב, אז כל מי שלא מכיר אותי, קוראים לי יולי, אני בת 16 וחצי, האמת יותר. ברוכים באים לערוץ שלי, התוכן פה הוא בעיקר על החיים שלי, ולוגים, שגרות. You know my lifestyle as a teenager. היום זה הולך להיות יום בחיי, שאני יודעת שאתם מתים על הסרטון הזה, שמי שלא יודע, יש הבדל בין יום בחיי לבין ולוג, כי בוולוג אני מצלמת לכם דברים כלליים, ביום בחיי אני מפרטת על כל דבר, וכמו שאתם אוהבים את זה. לא אוהב מקול פה בשיער, אבל מה זה ככה? בקיצור, אני שצריכה להתארגן, אני הולכת להתאמן, ואז יש לי יום ארוך לפניי, אז אמרתי, אין מצב שאני מצלמת לכם היום, זה הולך להיות היום. בחיים שלי בחופש פסח, אנחנו בחופש פסח אם לא ציינתי. והטלפון שלי שם. היום השישי באפריל, ו... אומייגאד, לא נשאר הרבה לחופש, זה מפחיד אותי ממש, איך הזמן טס. עכשיו אנחנו צריכים להתארגן. אחרי הכושר אני עושה איפור כזה רגיל, זה איפור היומיומי שלי, וכבר הכנתי לי בגדי ספורט שם. זה מסדר לי את כל החדר שלי לכבוד פסח, גם בבית של אמא וגם בבית של אבא. כאילו, טוב, זה לא דוגמה, כי פשוט אתמול למדתי והייתי על הצו ראשון, אז יש פה קצת בלגן, אבל כאילו החדר שלי נקי ומסודר. בצירוף, כאילו בחיים לא היה ככה, כאילו ממש סידרתי את הכל. So that's great. אז בואו נתאפר עכשיו. תמיד אני לא יודעת איפה לשים אתכם שאני מתארגנת, כי בבית של אימא זה הרבה יותר קל, כי יש לי מקום קבוע, אבל פה בגלל שאני מתאפרת בעמידה, אז זה יותר בעיה. בקיצור, אתמול היה ערב חג, האמת שהיה כיף בטירוף, נהניתי ממש, אנחנו אירחנו אצלנו. לא צילמתי כי פשוט היה לי יום נורא משעמם, כאילו פשוט רק בישלתי, ואז היה את ארוחת חג. אז אולי אני אעשה לכם בערב חג שני, אם אתם רוצים תגיבו לי. אפילו רק לצלם את ארוחת חג, שזה מצחיק, אבל העליתי סרטון מהטיק טוק. אז מי שלא עוקב, מוזמן ללכת לראות, העליתי שם סרטון ממש מצחיק. אז היה לי ממש כיף, ולא מצאתי את האפיקומן, שזה חרא, כן? בקיצור, אני לא מצאתי את האפיקומן שזה חרא, כאילו לא הבנתי מה, ובדרך כלל אני מצאתי את האפיקומן שלא הבנתי, בסדר. טוב, אני אספר לכם על הלו"ז שלנו להיום, סבבה. בקיצור, אני הולכת להתאמן, ואז אנחנו חוזרים, אנחנו נוסעים כולנו לדודה שלי, שמישהו פה צופה, הוא יודע שהיא גרה בתל אביב, אנחנו נוסעים עליה, לפגוש גם בדודה שלי הקטנה, סלצ'י, כי אנחנו נהיה אצלה קצת, וכזה לא, את נאכל אוכל בוקר, נעשה פיקניק, משהו. ואז אני בעיקרון, אני לא יודעת אם אני אחזור הביתה, אני בהתלבטות אם אני חוזרת הביתה או נוסעת לילד, כי בערב אנחנו שוב הולכות לתל אביב, האמת שהיא לא יודעת, לילד היום הולדת בתחילת מרץ, ונורא נורא התלבטתי מה לעשות לה ליום הולדת. רציתי כאילו משהו יום כיף כזה, כאילו ידעתי שאני לא רוצה שפשוט לקנות לה מתנה, כי אני פחות אוהבת. אז חשבתי וחשבתי וחשבתי, אני חושבת ששתינו נאהב, שהוא כזה מתאים וזה, ומצאתי הצגה, ממש שכולם המליצו לי עליה. אני כל מה שאחר כך קוראים לה, גימבו? לא. זה כתוב לי, אני עוד שאגיד לכם איך קוראים להצגה, אבל זה הפתעה, היא לא יודעת שאנחנו הולכות להצגה. ולפני זה אני גם רוצה לקחת אותה למסעדה. אני מתלבטת בין אנסטסיה למשהו אחר, אז אני צריכה עוד לחשוב על זה. בקיצור, אני כל שיתן ממנה, באמת שאני לא נראה לי הייתי בהצגה כל כך הרבה זמן, כי הייתי בהצגה מהבית ספר לא מזמן, וזה בקאמרי, אז אני מקווה שיהיה טוב. באמת שיש לי מלא דברים שאני צריכה ללמוד עליהם. יש לי צו ראשון בסוף החודש, שזה די מלחיץ אותי. אני כמו שיולי מעט רואה את זה וכזה. בהצלחה, היה טוב, היה טוב. טוב, ילך לי טוב, אני צריכה לעשות להגיד ליקום, ילך לי טוב, ילך לי טוב. טוב, יאללה, אני מסיימת להתארגן, נחזור אליכם בסוף האיפור, כי ככה אני נראית כרגע. טוב, אני מוכנה, גם התלבשתי כבר, אני אראה לכם מה אני לובשת. ויוצאים מחדק, אני עושה עם מיליון, זה ממש מצב רוח, אני לא צריכה כוחות נפשיים. הטייץ הוא מאלי אקספרס. תראו, זה החיקוי של החברה הזאת, מי שמכיר. החברה הזאת, זה חיקוי, אבל תקשיבו, נדיר יושב נוח בטירוף, כאילו יושב פצצה. וגם אין לו קיבוצים, מי שלא אוהבת. הטופ שלי מארי, כמובן לקחת סוואטשט, ויוצאים עליון. לא עשיתי איזה שבוע, יותר. Good luck, פרס. תעשי ככה. ביחד. טוב, אנחנו חזרנו לאימון, תראו איזה פאמפ נדיר, כאילו היה אימון פצצה, כל האנרגיות, כל האוכל של החג הלך לאנרגיות של האימון, אז זה היה מעולה. ועכשיו אנחנו צריכים להתארגן, אנחנו נוסעים, אז אני אראה לכם מה אני לובשת, וזהו. טוב, החלפתי בגדים, זה מה שאני לובשת, טייץ של ארי, מי שצופה מכיר, והחולצה של ברנדי, וככה נוח, הנה הוא מתאים למזג אוויר, יש לנו שלי חם, אני מקווה שלא. בכל מקרה, אני עכשיו הולכת להכין קצת אוכל, אנחנו עושים סוג של פיקניק נראה, אנחנו גם נעלה לדודה שלי, אבל כן, לא יודעת, נזרום. טוב, אנחנו הגענו, אנחנו עכשיו בפיקניק, תראו אותם שם חמודים, אנחנו בפארק הירקון,
סערונים. הבאתי סערונים טבעונים לכל הילדים הטבעונים. הנה שפיצי. סוצ'י, תגידי שלום. אתה הולך להיות צלם. רוצה? היא כבר סיפרה לנו שהיא חלמה. מה זה? בטוקיו אבל. זה אתמול. יום שחרתי. טוב, אנחנו חזרנו הביתה. עכשיו אני מכינה לי צהריים. יש מלא דברים מאתמול. אז... טוב, אני לוקחה לי קניידלח, תראו. עשיתי קניידלח. קניידלח. יש פה קניידלח, אלה שהכנתי. טוב, יש שניים, כאילו. טוב, לקחתי לי פה מרק עם קניידלח. דלישס. בין האוכל שלי זה פיירואים שהכנתי אתמול, טבעוני כמובן. יש פה קצת מוקפץ. מרק עם קניידלח, עם רומי לקחה לה. ואת הדבר שאני הכי אוהבת בפסח, כדי מרק של פסח, שזה נדיר. זה עוד כמה לנו. A few moments later. אני אחרי יוצאתי מהמקלחת, שמתי פיג'אמה. האמת שאני עוד שעתיים קצת שוב מהבית, כי אני הולכת היום להצגה. כמו שאמרתי לכם, הפתעה לילד, אמרו לי לילד קוראים לרינגו. וזה בקאמרי, אם לא אמרתי. בזמן הזה יש לי שעתיים בערך, פחות אפילו, אבל אני רוצה ללמוד. אז נזיז את המחשב החמוד שלי. יש לי הרבה ללמוד, שכל שולחן שלי מלא בדברים בצו ראשון, ואני מלחיצה בעצמי קצת, ותראו כמה תרגילים יש לי. הוורודים זה מה שעשיתי, וזה מה שנשאר. אז כן, פאקינג 20 בגרויות, אבל עשיתי כבר כאילו מלא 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 מלא. אז בהצלחה לי, אני אתקן אתכם. טוב, אני סיימתי ללמוד ואני כבר התרגלתי ואני מוכנה, אני עכשיו יצא אוטובוס. זה מה שאני לובשת, הג'ינס שלי מזארה, אני גם דוקטור מרטינס מ-20, החולצה של גם זארה, החולצה שלי הוא מהודיס, וזהו. אז כן, אני עכשיו יוצאת להפתיע את הילד ככה, היא עולה על אוטובוס מתחנה אחרת מהבית שלה, ואז אנחנו ניסע ביחד לתל אביב. בהתחלה אנחנו הולכות לאכול במסעדה, לא אמרתי זה נראה לי, אבל אנחנו הולכות לאכול ב-4-1-6, זה הגעת לנו מקום ל-7, וזהו. הילד עם התורה הזו, מקווה שנהנית, רובו אני יוצאת. תקשיבו ותקשיבו לי טוב, אני לא ציפיתי. אני יכולה להגיד משהו? היי גייז. אוקיי, תקשיבו. אני הייתי בפקק של 45 דקות. סבבה, תקשיבו. זה היה כל כך נורא, אני פשוט, אני כל כך לא ציפיתי את זה, אבל ישבה 45 דקות בתחנה וחיכתה. אשכרה. אני לא יודעת, נורא. נראה לי שלי יותר נורא. כי את לא יודעת. כן, אני פשוט ישבתי, והיה לי נעים. לא, אני הייתי באוטובוס ואני ראיתי שאנחנו לא זזים, וזה הכי מתסכל בארץ. אני פשוט כאילו, what the fuck, למה זה כל כך הרבה זמן? אז רציתי לקבוע את עצמי בערך. ועכשיו רוצים לעשות לי הפתעה. עכשיו אני אראה. אני יודעת איפה אנחנו, אבל אני מנסה עכשיו לאן אני לוקחת אותי. כי אני לא יודעת כמה מסעדות כבר יש פה. אמר ארומה. בטח. לוקחת אותי לארומה. סופרייז. חשבת שזה זה, לא? רק שהגענו לפה חשבתי. באמת? הייתי בטוחה שאתה לוקחת לי בהתחלה לאובן קובן שם, כי היינו באזור, אז אמרתי, אבל דווקא הפתעה יותר טובה. אז אנחנו פה ב-4-1-6. יס. ואנחנו לוקחות. פשוט לא נגלה להם, אנחנו לוקחות. לא נגלה, תכף. כי אנחנו רוצות להזמין. אז יש לנו רק שפה, כי יש עוד פעילות שהיא מי חברה לראות מהי. יס. יאללה, אז נזמין ונצלם לכם. טוב, הנה סל קיסר הנדיר שלנו. אז כן, יש לנו סל קיסר, יש פה קרוטונים, יש פה משהו שקוראים לו קייל, ויש גם חסה. חסה כמובן בשמרי בירה, שזה כמו פרמיזן טבעוני. ובצל ירוק, כל טוב. אז עכשיו אנחנו נדעם. This is a big bite. וואי וואי. טעים. Now she's gonna taste. So now I'm going to taste. לקחת המחוזון, לא לקחת סנאו. Yes. Wow. Insane. אוקיי. טוב, עכשיו הגיע גם. יש לנו דבחה אדמה וטופו. לטעום את הטופו? כן. עשיתי משהו לאכול ותגידי לי איך זה. הטופו ברוטב ברביקיו. וואו. טעים. ותמיד הפוכון. זה אני, זה לא רוב עליי. אך חכם. רואים שזה אהוב עליה, אה? לא, כאלה. חם. לא חם. טעים לי.
טוב, תקשיבו, אני אגיד לכם את האמת, אין לי שמץ של מושג אפילו מה יולי עושה לי. זה מלחיץ אותי, כאילו זה ממש, כאילו, בסדר, סיימנו לאכול. ויש לנו משהו במרד רבע לתשע, עכשיו 8:20, זה לא את מנסה. אני מקווה שזה יהיה כיף, ואני סומכת על יולי. מה זה מביך אותי לצלם? בוא נצלם. ממש מביך אותי, יולי הלכה שירותים ואני פה לבד. טוב, אנחנו הגענו, אני אשים פה את הסרטון שהילד מנחשת, אבל אנחנו בקאמרי. זה היה כזה סטדי. המשכן לא מנעו את הבמה. אחרי את ההופעה של נועה גילר? כן. לא. זה עוד ישר? לא. זה פה? כן. יואו, מה את עושה לי? נו, מה זה הילד? תיאטרון, הולכים להופעה? להצגה. מה הצגה? כן. איזה הצגה? נדירה, אני לא אגלה לך. די. אוקיי, עכשיו בחיים לא הייתי בהצגה. אני בחיים הייתי בקאמרי, אני צריכה שתעזרי לי להיכנס! אני לא יודעת איך נכנסים. מה? יולי, אחרי הצגה? כן! I'm shocking! בקטע טוב? כן. לא ציפי. שמעת איך קוראים לה? רינגו. נכון. שמעת על זה? לא. כן. זה לא מהביטלס. מהביטלס? אין לי מושג. זה משהו מצחיק. ואנחנו... יהיה לנו כיף. יאה! אני מתרגשת. גם אני. לא, לא הייתי. חשבתי שזה יותר פורמלי. בחיים הייתי בהצגה. וכאילו ממש אולם קטן פה. טוב, אנחנו אחרי, היה פשוט, וואו, תקשיבו, קוראים לזה רינגו, כל מי שכזה מעל 16, לכו, סבבה. כאילו באמת הצגה נדירה, אנחנו לא ציפינו, וגם זה היה נורא אינטיבי כזה, כאילו זה היה עולם ממש קטן. כן, ממש היינו שורה ראשונה, התורית של האלה לידם חילקו שוטים. נכון, היו שם. הם לא שוטו בכלל, נראה לי, הם פשוט שמים מוקפות. הביאו, כן, חילקו שלטים. דגלים. בקיצור, מומלץ מאוד, ככה כל מי שמעניין אותו, אז לכו, זה באמת היה נדיר. ואני באה עכשיו לישון אצל אלושי, וזהו. טוב, אז הגענו לסוף הסרטון, אני ממש מקווה שנהנתם. כמובן, כל מי שאהב את הסרטון מוזמן לעשות לייק, להירשם לערוץ, זה בחינם, זה לא עולה כסף, ולי זה עוזר להתקדם. אני אגב צריכה את הזריקת מוטיבציה הזאת עכשיו, כי אני חזרת תקופת מבחנים מטורפת, עוד שנייה, כאילו עוד שבוע כבר מתחילת להיות תקופה של כל מתכונות בבגרויות, ואני ממש אומרת לכם מראש שאני הולכת לעשות כל כך הרבה מאמצים בשביל להיות פה פעילה. ואם יש לכם רעיונות לסרטונים כאלה שהייתם רוצים מהתקופה הזאת, אפילו כאילו אם זה מעניין אתכם לראות יום בחיי בתור תלמידה או טיפים ללמידה וכאלה, אז תכתבו לי בתגובות. אז כן, אני צריכה שתרשמו לערוץ, אני צריכה שתחזקו אותי עכשיו בתקופה הזאת שאני לא הולכת להיות זמינה כל כך, ואני ממש מקווה שיהיה בסדר, אבל אנחנו נעבור את זה ביחד, וזהו, אני גם סומכת על עצמי. זהו, אני מקווה שנהנתם ושיהיה לכם המשך יום נדיר, אוהבת אתכם הכי בעולם. Love you!